נגיף קורונה שמפיל חללים בכל העולם נמצא כרגע בדרך להפיל גם את יצחק תשובה. אחרון הטייקונים של שנות האלפיים שעוד נשאר עומד. אני לא יודע להגיד כרגע אם תשובה ייפול, אבל אפשר בהחלט לראות מה השוק, מתמחר, ובתמחורים שיש היום לאגרות החוב של תשובה בשוק, בהחלט השוק מתמחר שהולך להיות פה הסדר חוב או תספורת בשפת העם. מניית קבוצת דלק של תשובה התרסקה היום ב-25% אחרי שאתמול צנחה ב-31% ומתחילת השנה השווי שלה נחתך ביותר מחצי. Saudi Arabia's boosting production to above 10 million barrels a day and then went to the extraordinary measure of slashing prices by up to $7 a barrel and triggering a price war. אחרי ענף התעופה והתיירות, שוק האנרגיה הוא שסופג את ההפסדים הגדולים ביותר בעקבות החשש ממיתון והאטה בפעילות בעולם כולו. מחירי הנפט קרסו. אנחנו במשבר כלכלי עולמי, זה קודם כל משבר בריאותי, והבוקר הצטרף לזה גם משבר גיאופוליטי בצורה של מלחמת מחירים לגבי מחיר הנפט בין סעודיה מצד אחד לבין רוסיה מצד שני. ירידה דרמטית של מחיר הנפט כמו זאת שהייתה הבוקר זה כשלעצמו אירוע כלכלי ופיננסי מאוד מאוד משמעותי. החברה של תשובה מכרה בשנה האחרונה את ההחזקות שלה בתחומים אחרים והחליטה להתמקד באנרגיה. תשובה אל ההון היחיד שהחזיק מעמד כשנוחי דנקנר קרס וגם הלך לכלא, לב לוייב הלך לתספורת ואז לתספורת נוספת, ומוטי זיסר זכרו לברכה ירד מנכסיו, הפסיד ביומיים האחרונים לפחות על הנייר יותר ממיליארד שקלים, ולא רק הוא אלא גם אנחנו דרך קרנות הפנסיה של כולנו. קבוצת דלק כמניה, החברות הבנות, דלק קידוחים, כולם נכסים סחירים שמוחזקים על ידי, הפנסיות של, כולנו למעשה. אז גם אם באופן ישיר לכל אחד מאיתנו אין החזקה בקבוצת דלק, באופן עקיף כולנו מושפעים מזה. אחרי כל משבר וקריסה מהסוג שנראה כאן בימים האחרונים, אומרים המומחים, בא בדרך כלל התאוששות וזינוק של השווקים. אבל ככל שהמשבר הזה יתארך, לא בטוח שהאימפריה של תשובה תשרוד אותו.